נו. תשאיר על זה שליחני, חזק, חזק. אתה שליחני, נקנה, תוך תוכי, על הצד ואני. תשאיר ברכינו, חזק, חזק. ברכינו, בכל, בכל, פעד הידיני. עוד פעם, בחזק. אז הוא לא יצלצל לי אלא חזק. צלצל אליי, אבקש טלפון. הדרך אלינה. תשאיר תני לי את הלב חזק. תני לי. חזק, חזק. תני לי את הלב. תני לי. תני לי את הלב. תני לי. תני לי את הלב. הבטחנו זה לזו חזק, חזק. תבין, יש לך הקלטה נדירה שאין לי אותה. לא קיימת את זה.